אחרי שמצאת קריירה חלומית בהנדסת תוכנה, חשוב שתזכור בזכות מה השגת אותה. שנקר הנדסה. יצאת מהנדס, מצאת עבודה. אני חושב קודם כל ששנקר הוא מוסד מאוד מכובד ומוציא בוגרים טובים מאוד. בוגר כזה הוא יחטף על ידי התעשייה. יש ברוך השם הרבה מאוד מפעלים פה בארץ שהם קמאים למהנדסים טובים, קמאים לאנשים שיכולים לבוא ולהעלות אותם כיתה. אחד הדברים שאני אוהב בשנקר זה הדבר שמבדל את שנקר, העובדה שחלק גדול מהמרצים יש להם גישה מאוד מעשית למקצוע. אחרי שהספקתי להכיר את שנקר, אני חושב שהיא הרבה יותר קרובה לתעשייה עצמה, היא הרבה יותר תכליתית, ואני חושב שסטודנט שייכנס לשנקר ימצא את הדרך לתעשייה המתאימה. העיקויות שאני רואה עכשיו בהחלט יביא אותם להוביל חברות בינלאומיות מצטיינות. אחת הנקודות החיוביות של שנקר, שהיא רב תחומית. יתרון של שנקר, אני אומר, דווקא באינטרדיסציפלינריות שלו. כשאתה לוקח סטודנט לתעשייה וניהול למשל, בשנקר, הוא יכול להתחכך עם הדיסציפלינות האחרות האלה כבר בתקופת הלימודים. כך שלבוגרים של שנקר, שיש להם ראייה, הייתי אומר, כוללת יותר, רב תחומית, אני חושב שלא יהיה להם קשה למצוא עבודה במקומות טובים. המסגרת הזו כפי שהיא היום היא מוסד באמת מפואר שכל סטודנט שיבוא וילמד שמה ייהנה וילמד ויקבל כלים טובים לעתיד שקבלו את הכבוד הראוי והמתאים מכל מעסיק שיום אחד יעסיק אותם. ואם הם יהיו עצמאים והם יהיו המעסיקים יגידו לעצמם תודה שהם לומדו בשביל.